היי, ניסיתי לעשות לייב והסתבכתי. בעיקר חשוב לי רגע להיות איתכן. רגע שנייה, להכניס נשימה ולהיות ביחד ולראות עיניים טובות, ואז שוב רגע לקחת נשימה. קצת להוציא את האוויר שנלכד בתוכנו, וניקח עוד נשימות קצת של הנחות, פשוט להנח. להרפות לרגע מהמחשבות על מה יהיה ועד מתי ואיך אני אסתדר, להרפות לרגע. ההנחה הזאת היא מחזירה אותנו לכאן ועכשיו, להיות ביחד. לעשות את מה שאפשר לעשות, שזה רגע לנשום. אפשר להרגיש את הגוף לרגע, אני מרגישה צמרמורות כאלה בגוף. ממש לנסות למקד את הקשב פה, איתי, ביחד, רק בנשימות הפשוטות האלה, לא משנה איפה אתן, מה אתן עושות. להרפות מחשבות, להרפות מחשבות, להרפות מחשבות. אנחנו פה ביחד, אפשר להסתכל לי בעיניים, אנחנו פה ביחד. אפשר לאט לאט להעריך את ההנחה, להוציא את האוויר יותר זמן החוצה. נשימה, היא פה איתנו, המבט שלנו היא פה איתנו, אנחנו יכולות לבחור להיות ביחד, אחת עם השנייה. אנחנו יכולות לבחור לנשום, לא משנה מה המצב שלנו, לא משנה איך הגוף שלנו. אפשר לראות איך לאט לאט ההנחות פחות ארוכות, יותר קצרות. אם זה מספיק לכם, אפשר לעזוב בכל רגע. אני פה עם מי שעוד זקוקה לזה. גם אם זה מרגיש מגוחך, גם אם זה מרגיש מביך, לא נורא. נשמות ביחד. אפשר לשים יד על הלב. אפשר לשים שתי ידיים על הלב. אני מחזיקה את המיקרופון. יד אחת על הלב, יד אחת על הבטן, במין אותות של טוב ותמיכה בינינו לבין עצמנו, כמו אפילו להחזיק את הלב. להחזיק את הבטן, אפשר שתי ידיים על הלב. כמה זמן שאנחנו צריכות פה ביחד, אם זה מספיק אפשר לעצור. אפשר לעשות מין חיוך, אפילו אם הוא קצת מאולץ, זה משדר אותות של רגיעה לגוף. אנחנו פה ביחד. שנרגיש את הביחד הזה שלי, שלך, של אנשים שפה ביחד חוות את הדבר הזה. אנחנו לא לבד בסימנים של הגוף שלנו.
אנחנו לא לבד ברגשות שעולים בנו, אנחנו לא לבד במחשבות שעולות בנו. והנה רק אני אומרת את המילה מחשבות, ורציתי להשלים על מחשבות על מה יהיה, וכבר הדופק עולה. אז שים לב לזה, לחזור לכאן ועכשיו, תחושת ביחד. להסתכל בעיניים, אפשר שוב חיוך, גם אם הוא מאולץ. להרגיש את הביחד שלנו, של כל הנשים שיחד איתנו מתמודדות עם אותו מצב בדיוק. אנחנו פה, עכשיו, ברגע הזה, הכל בסדר. אפשר לשים רגליים על הקרקע, ממש להרגיש, לדחוף טיפה את כפות הרגליים על הקרקע. ממליצה לא בעיניים עצומות כרגע, דווקא לפתוח את העיניים, להסתכל בעיניים אחת של השנייה. פה ביחד, אנחנו פה ביחד, אנחנו פה ביחד. אפשר ממש להוציא קול. גם הנשימות וגם הקול וגם המבט בעיניים וגם החיוך מזכירים למערכת הרגיעה שלנו להיכנס לפעולה. וגם אם הדופק עדיין עכשיו גבוה, מערכת הרגיעה שלנו נכנסת לפעולה. פה כמה זמן שצריך. אפשר להזיז את האגן, להכניס תנועה איטית, אפשר להמשיך בנשימות אם זה מרגיש נכון. סיבוב האגן, ממש עיסוי לגב התחתון, גם שם יש את העצבים של מערכת הרגיעה, אנחנו כמו אומרות להם, אתם יכולים לפעול עכשיו. אפשר לאט לאט סיבובי ראש, עדינים, עדינים. עצב שלכם. אתם מרגישות מין נימול כזה בידיים, או מתח כמו קצת זרם חשמלי, אפשר לנער, לשקשק את הידיים. אפשר גם לעמוד אם אתם לא בעמידה. שקשק את הגוף. לעשות מין תנועות מצחיקות כאלה של לנער את המתח, במיוחד אם אנחנו אחרי אזעקה. לשקשק.
כל התנועות שאנחנו עושות מצד שתי ידיים, זה בעצם לפרוק מתח. גם אם אנחנו לא שמות לב שהוא פה, אז המתח ישנו בתוך הגוף. אפשר לחזור. אחת אולי מתיחה טובה. נרגיש את הצד. איפה נכון שהראש יהיה כרגע. לתאר את הגב. לפתוח את הגב. יכולות לעשות גם תנועות ספונטניות של שחרור ורגיעה, ממש תנועה קשובה. קחו את זה אליכן. כמובן שאל תעשו מה שלא נוח לכם ולא נכון לכם ולא מתאים לרגע הזה. תכף אנחנו נעבור לצד שני. כך חיוך קטן על הגב. אפשר ממש להודות על הגוף. האפשרות להימתח. לחזור לנו קצת. מרגע לרגע אפשר לבדוק איך הגוף מרגיש. שוב ידיים על הלב. שוב חיוך. שוב ביחד. אנחנו פה. ביחד. לפתוח את הצד של הראש בעדינות עדינות. עדיין יש דופק, שהוא קצת גבוה, או נמלול, או מקום שמבקש תנועה. מה שאפשר להמשיך אותו. ואם הגוף קצת יתייצב יותר, אפשר לשבת זקוף, ממש להרגיש את הישבן, את העצמות של הישיבה שככה על הכיסא או על הספה. אפשר גם לעמוד זקופות ולהרגיש מפה, ככה כאילו הראש נמשך למעלה. יש להרגיש את הזקיפות של חוליה על חוליה על חוליה על חוליה במרכז. בחוץ שנמתח גבוה אבל לא מתוח מדי. לחזור על המרכז של עצמנו. להרגיש את המרכז. יש מרכז. צריך לעשות הרבה רק להרגיש את הזקיפות הזאת. אפשר להרפות כתפיים. לשחרר לסתות. להרגיש את כפות הרגליים על הרצפה, גם אם אתם בעמידה. אם זה נכון ואם זה מתאים, אפשר להודות על כמה דברים שיש עכשיו, דווקא דברים קטנים.
תודה שיש מים, תודה שיש אתכן. ממש לבדוק דברים קטנים שיש עכשיו. אפשר לאט לאט לראות איך נכון לכם לסיים. תודה רבה. שיהיה המשך יום בטוח, מבוסת, עם חיוך.